ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לשמעון ריקלין מבית אריאלה בתל אביב. מה שלומכם שם, שמעון? בסדר גמור, שלומנו, אני לא יודע בדיוק איך להגיד, כי אנחנו נמצאים פה בהפגנה לזכר החייל הקדוש, עמית בן יגאל, אריאל כאן נמצא איתי, האבא ברוך נמצא איתי, גם המפגינים, פתיח ואנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים את התוכנית שלנו, ריקלין ושוט, והערב, אריאל כאן, ערב טוב לך. ערב טוב, שמעון. אנחנו נמצאים פה ברחבת מוזיאון תל אביב, בהפגנה לזכר, להשגת צדק, לזכרו של הבן, עמית בן יגאל. מה אתם רוצים בעצם, האבא ברוך? עצרת התמיכה הזאת היא לא עצרת של נקמה, אלא עצרת של הרתעה. בית המשפט, כבוד בית המשפט, שני השופטים, כבוד, בוא. קרא ומזוז, טעו בהחלטה שלהם, וההחלטה שלהם היא החלטה לא צודקת, לא שוויונית, ובכל פרמטר שאנחנו יכולים בשנייה אחת להוכיח להם שאכן ההחלטה היא שגויה. ההחלטה הזאת היא החלטה לא צודקת כלפינו כמשפחה שכולה. כבוד השופט קרא כתב שרק במקרה קיצון ניתן להרוס בית של מחבל. סליחה, לי אין ילד. להם יש אבא חי, לי יש ילד מת. זה לא מקרה קיצון. אז מה זה מקרה קיצון? הרגו את הבן שלך, זיכרונו לברכה, השם יקום דמו, וזה לא מקרה קיצון. אבל אני רוצה לעצור אותך, אני רוצה שהרצל יקרא לנו שיר. בבקשה, הרצל. לזכרו של הבן שלך. בבקשה, הרצל. לזכרו של עמית. הייתי בגולני שלי. החורף חלף עם הרוח, ופינה מקומו לאביב פריחות. חסידות לבנות כנף פילחו את הרוח לארץ רחוקה. בהרים צומחים פרחי בר בשלל צבעי הקשת. עננים לבנים כבר צובעים, שמיים כחולים בכחול לבן. היכן הטייל באביב פריחות? אולי יצא לים הכחול והגלים ילטפו את רגלי היחפות? אולי יצא לכתוב זר קלניות של חורף שחלף? אחייך לכולם ואומר שלום לארץ נהדרת של זוות חלב ודבש. כבר נשקתי שפתיים לחברה ולה אמרתי אוהב אותך יפה שלי. פרח קלנית יפה כותרת נתתי לה, ולי נשקה, חייכנו בעיניים. אומר שלום לכולם, אני הולך לארץ רחוקה. אתגעגע, אתגעגע, אהובים שלי וגולני שלי. יהי זכרו ברוך. אריאל כהנה, בשורות מדהימות בתחום המדיני, תכף נחזור לאבא ברוך. עד כמה זו פריצת דרך, עד כמה אתה חמוץ ומרוצה מהמהלכים של נתניהו, ריבונות לעומת הסכם שלום שלישי, שוב, ללא ויתורים, אמור להכניס הרבה כסף למדינת ישראל, קשרים בלי דיפלומטים, ביטחוניים, איפה אתה במקום הזה? אני אגיד לך עוד מילה, אבל אני חייב שמעון תרשה לי להתייחס להפגנה הזאת, כי באמת, שמע, אנחנו רואים פה הרבה אנשים, צריך להגיד, יש פה הרבה אנשים, ואתה יודע, אני חושב שאנשים שנמצאים פה, הם משקפים ומייצגים את המיינסטרים הישראלי. זה לא הפגנת אני ימים. אני הייתי קורא לו ארץ ישראל היפה. כן, זו ארץ ישראל היפה, המרכז, הציונית. זה המרכז, רוב עם ישראל. הם הגישו את הילדים שלהם מגש הכסף. זה אנשים שולחים את הילדים שלהם לצבא, ומצפים שמדינת ישראל תגן על הילדים, ומצפים שהשופטים יגנו על הילדים, והפרעה, כמו שהייתה בפסק דין של עמית זיכרונו לברכה, זה החריג. זה המיעוט, זה מה שיוצא מן הכלל, וזה לא משקף את מה שרוב הציבור חושב. צריך להגיד שהשופט חיות, בניגוד לקודמתה נאור, החליטה לשבץ כן את מזוז. אני לא יודע איך לקרוא לזה, כי אני צריך להתאפק, אני בטלוויזיה, אבל זה פשוט אותי מחריד, שהוא אומר שזה לא אירוע קיצון, הרג של חייל צה"ל. מה בשביל השופט הזה אירוע קיצון? אז אני אגיד לך מה האירוע קיצון. לאן הגענו? אני אגיד לך מה האירוע קיצון. אירוע קיצון היה שהפרופסור רות גביזון, שהלכה לעולמה בסוף השבוע, לא הייתה שופטת בבגץ. זה אירוע קיצון. כי לקחו... ואהרון ברק לגלג עליה, פרחונית. נכון, ולקחו משפטנית שמייצגת את רוב אזרחי ישראל. אני לא יודע מי ימין או שמאל, כנראה שהיא הייתה שמאל. היא הייתה שמאל. אבל היא הייתה ציונית. והיא שיקפה את הלכי הרוח של רוב הציבור בישראל. יום אחד... וממנה מנעו להגיע לבגץ. יום אחד אנחנו... רגע, רגע, עוד משפט. רק אם... אני אומר לך שאם היא הייתה בבגץ, אז שערוריה, כמו שקרתה עם עמית, לא הייתה קורית. בדיוק בגלל זה היא לא בבגץ. ויום אחד נצטרך להבין איך הגענו למצב שיש לנו בית משפט שהוא נגד העם שלו, שהוא נגד הציונות. זה הרי דבר מזעזע, אבל רציתי לשאול אותך, האבא של החייל היקר, מה זה מי משוגע, עמית משוגע? זיכרונו לברכה. אני אסביר. באחד הדברים המאפיינים בסיירות, ובכלל ביחידות לוחמה, זה המורל. ועמית, שהתכונה המרכזית שלו הייתה מורל, שמחה,
וחיות. וכאשר הם היו ב... אל תזכיר אצלנו חיות, אנחנו לא אוהבים את... לא, לא, לא אוהבים את כבוד השופט. אז אנחנו... בוא, עם מילים אחרות אם אפשר, סליחה. אז אני אגיד לך, אצלנו, בתוך הנושא של גולני, כאשר היו בשלושה קילומטר האחרונים, והם כולם ככה, כולם, אנחנו כהורים של הילדים, חיכינו להם בצומת גולני לפנות בוקר, ורצנו איתם את השלושה קילומטר האחרונים, בהרבה שמחה והרבה גאווה לילדים שלנו, וכאשר הם עשו את המעגל בצומת גולני, אז עמית עמד באמצע והתחיל להגיד להם, מי משוגע, אני משוגע, ואז הם כזה, זה מתחיל, זה מורל, זה מתחיל בשקט, וזה מגיע לגבעים מטורפים, וזה, הסלוגן הזה של מי משוגע, אני משוגע, תפס בכל חילות השדה, בכל הצבא, זה פשוט... תגיד, ברור, יכול להיות שאנחנו המשוגעים? אני חושב כולנו, שאני, אני חושב ש... שאנחנו משוגעים. אתה יודע, יש לי גם ילדים בצבא, וזה כאילו יש פה אנשים שאמורים לייצג את הממסד הישראלי. במקום לגבות את החיילים שלנו, שאנחנו שולחים אותם לצבא, הם נלחמים בנו. מי משוגע? מי שנמצא פה או מי שיושב שם בבית אני המשפט? אני לא יודע כבר. אני רוצה לומר לשניכם משהו חשוב. התקלה שקרתה בבית המשפט תתוקן, כיוון שאנחנו הגשנו בקשה, גם ראש הממשלה שוחח איתי באופן אישי, הוא דיבר איתי. מה הוא אמר לך? הוא אמר לי בפירוש, ברוך, בשיחה טלפונית, הוא אמר לי, ברוך, אני הולך להגיש בקשה להרכב מורחב יותר, כולל שר הביטחון, כולל שר הביטחון, וכולל ועדת חוץ וביטחון, היינו אני ונבה ביחד שם השבוע. תגיד, אבל מה נעשה אם ההרכב המורחב יחזור על אותה החלטה? תשמע, אני חושב שלא יהיה להם את ההחלטה הזאת, אם הם כולם הבינו שנעשתה תקלה. אתה חושב שהם הבינו? חד וחלק. זאת תקלה פלוס פלוס פלוס. כי לא יכול להיות מצב שחייל צהל, חייל צהל, זה לא, אני רוצה להסביר לכם משהו שתבין. ראש, אתה ראית תקלה תוך כדי, כי חושבים שאנחנו פה לבד, ולא מבין שהגיעו לפה מאות אנשים, זה פשוט מדהים. תגיד, מה החברים של עמית אומרים על ההחלטה הזאת? אני רוצה, זהו, אני באתי לספר לך את זה. באותו יום, אותו יום שהתקשרו אליי, הקצין נפגעים של גולני, וסיפר לי על ההחלטה. אני עמדתי באמצע הרחוב ברעננה, אני מנסה לחזור לעבודה כמו שאתה מבין, ואני מנסה לחזור לעבודה, ואני שומע את ההודעה, עומד באמצע הרחוב, ברחוב אחוזה ברעננה, ובוכה. אין לזה משהו אחר, זאת הייתה התגובה הראשונה שלי. פשוט בכיתי. ניתקתי את הטלפון, נסעתי לבאר יעקב, לבית העלמין, ובאתי... הורדת את הדגל. הורדתי דגל ישראל. בדיוק דיברתי עם בנט, שהוא היה שר הביטחון, במשמרת שלו זה קרה. והוא הבטיח לי, הוא אמר לי, ברוך, אנחנו איתכם, איתך ועם נאווה, ואנחנו לא יכולים לשתוק על דבר כזה. יותר מזה אני אגיד לך, זאת פעם ראשונה תקדים במדינת ישראל שארגון יד לבנים, מעולם לא קרה שארגון יד לבנים מצטרף לעתירה על ההחלטה הזאת. זאת החלטה שגויה, החלטה לא נכונה. תגיד לי, למה אתה באת לפה? אולי ברוך יספר יותר למה אני באתי לפה. כן, אבל קודם כל ברוך יגיד למה. אחרי זה אני אגיד למה באתי היום. כשקרה לנו האסון בשעה 6:30 בבוקר, שלוש דפיקות ארורות שדפקו לי בדלת, בשעה 7:30 היהודי הזה, הרב מאיר בלוך, מלווה אותי ואת נאווה ואת כל המשפחה, מהרגע האסון, מה-12 במאי, עד היום הזה הוא מלווה אותנו, עושה לנו קבלת שבת, מביא לנו נרות. אנחנו לא ידענו מה זה שכול, בחיים לא נגע בי השכול של ילד. אין לי יותר ילדים. במקרה הזה אלוהים לא יכול לעשות לי כלום אני. הוא יכול מקסימום להרוג אותי. זה מה שיכול לעשות לי. גמרנו, במקרה שלי, אין לו הרבה ברירות איתי. במקרה שלי. אין לי עוד ילדים, אין לי עוד כלום. ולכן, הכבוד השופט קרה, אני באמת רוצה לשאול אותו שאלה פשוטה. איך אתה יכול להגיד שהמקרה הזה הוא לא מקרה קיצון? מה הוא מקרה קיצון? להם יש אבא חי, לי יש ילד מת. כתוב כל ישראל ערבים זה לזה. ובאמת כל הכבוד קודם כל לכולם שיגיעו ויגיעו, אני בטוח, וגם מי שלא יוכל להגיע, בטוח הלב. מה שקרה אותי, אני הייתי איתם בבגץ באותו יום, ישבתי לצידו של ברוך ונבה, ההורים של עמית, וראיתי את האטימות, איך שרואים דמעות של הורים שכולים. איך אפשר לראות דמעות של הורים שכולים שמבקשים? אנחנו לא רוצים עונש מוות, לא רוצים כלום. הרתעה למען עירו ועיראו. דבר כזה פשוט. אז אני לא מבין. כי אני שמעתי שאיזה אגודה, איזה עמותה לזכויות האזרח ולזכויות הפרט, עוד לא מספיק מה שהם עשו. יש להם עכשיו עוד דרישה לבגץ. אתה עמותת שמאל
אני לא יודע איך לקרוא לה. אני אגיד לך, אם האוכל גם בא תיאבון, הבקשה החדשה שלהם, של העמותה ל... את אותה עמותה, שאפילו לא כדאי להגיד אפילו את שמה, כדי לא להדיר אותם, הרי זה מה שהם מחפשים, הם ביקשו היום בפגישה, בפנייה, פנייה רשמית לנשיאת בית המשפט העליון, דרישה או בקשה שאנחנו, משפחת השכול, לא נדבר בכלל בתוך בית המשפט העליון. זאת הרי דרישה הזויה, זאת בקשה הזויה. בקשה חצופה, מה זה הזויה? זה דבר ש... אגב, ארגון יד לבנים הארצי, כמובן שלא מקבל את הדבר הזה, ארגון יציג. אני רוצה לספר לך, אני הייתי בעתירה לבגץ אחרת, שקשורה ליותם עובדיה, תושב היישוב שלי, תושב אדם שנרצח. האלמנה שלו, טל עובדיה, עמדה מול השופט מזוז והציגה את המקרה. הוא נתן לה לדבר, השופט מזוז, באיזה שלב הוא אומר לה, גברתי, עד כאן, עכשיו המדינה תדבר. אני הייתי בהלם. איך שופט עליון במדינת ישראל משתיק על מה הטרור. לכן אני שואל מי פה פרי ומי לא, רגע, נמצא איתנו שופט מודריק, ערב טוב לשופט מודריק, אתה נמצא איתנו? אבל סליחה, יש לי רק בקשה, חברים, השוטרים פה מבקשים שישמרו מרחק של 2 מטר, בסדר? אם אפשר, תודה רבה. כן, אם טיפה אפשר, אחורה לכל הציבור. בהתאם לכללים, אנחנו שומרי חוק, תודה רבה. ערב טוב לך, שופט מודריק, אנחנו נמצאים פה בעצרת שמבקשת להשיג צדק לחייל הקדוש עמית בן יגאל, ואני רוצה לשאול אותך, האם בעיניך החלטת בית המשפט היא סבירה לאור המשפחה שכולה וכאבה ויגונה ומה שקרה לה? החלטת בית המשפט איננה סבירה בעיניי בשורה התחתונה, לא בגלל... איננה סבירה. איננה סבירה, לא בגלל העניין המאוד חשוב של המשפחה השכולה, אלא מפני שיש פה... כי מבחינת המשפחה השכולה, לכאורה, מה שחשוב או מה שמשנה זו העובדה שיעמידו את המחבל למשפט ויגזרו את עונשו. זאת הסנקציה כלפי המחבל. הסנקציה של ההריסה לא מכוונת למחבל, היא מכוונת להרתיע. לבני המשפחה. סליחה, היא פוגעת במשפחה. היא פוגעת במשפחה על בסיס ההנחה שהמחבלים יחששו מלבצע או ימנו מלבצע בגלל הפגיעה במשפחתם. לכן, עם כל הכאב של המשפחה של החייל ההרוג, השאלה איננה האם תהיה סנקציה מתאימה כלפי המחבל עצמו. אני מקווה שיהיה משפט צדק והוא יבוא על עונשו. מה ש... חשוב זו השאלה האם באמת הריסת בית המחבל משיגה את התכלית שהצבא טוען לה של הרתעה. ואם הצבא עומד על זה... אם הצבא עומד על זה וטוען את זה כל כך הרבה זמן, מדוע בית נכון, המשפט אז... כל כך חתום למשפחות השכולות? אז זה לא נכון. בית המשפט ברוב המקרים עד היום אישר את ההריסות הללו. זה מקרה... יוצא דופן, וצריך לטפל בו במרכאות כמובן על ידי דיון נוסף. אגב, גם דיון אז נוסף... אז אני רוצה השופט מודריק, אם אתה, אם אתה יכול מודריק, להסביר את זה, כי אני ראיתי שאתה כתבת על זה בטוויטר, שבעצם מדובר בדיוק על מקרים זהים, שבו פעם אחת בגץ פוסק להרוס את בית המחבל, ופעם אחרת בגץ פוסק לא להרוס את בית המחבל. זה עצמו נכון. שבדיוק באותו מקרה יש פסיקות שונות. זה לא דבר בלתי סביר? זה לא דבר בלתי סביר, זה נובע מהעובדה השפיטה נמסרה לבני אדם, ובני אדם, הרי אתם בעצמכם, והתמיכה שאיבדתם בזמנו בגישה של הילד שקד, אומרים אנחנו רוצים לשלב בבית המשפט שופטים שמרנים, כדי שהשקפת העולם שלהם תבוא לידי ביטוי. כשיש פלורליזם מחשבתי, יכולות להיות תופעות כאלה, ושיטות המשפט השונות מנסות להתגבר על זה. אתה עכשיו דיברת ברצינות על כך שהשופט מודריק, יש פלורליזם מחשבתי בבית המשפט העליון? אני בהלם ממה שאתה אומר, אנחנו חיים באותה מדינה? במדינת ישראל אנחנו רואים את השופט ברק היום, סליחה, כבוד השופט מודריק, אנחנו רואים היום את השופט ברק לועג לרות גביזון, שהיא פרחונית וכל מיני דברים אחרים, שהיה לה אג'נדה, ולכן היא לא התקבלה לבית המשפט העליון, כי היא חשבה אחרת ממנו. על איזה פלורליזם משפטי אדוני מדבר? אני לא שמעתי את ברק, ואני לא שמעתי את ברק. חבר'ה, חבר'ה, חבר'ה. בית
סליחה, שופט מודל. לא שמעתי את ברק ואני לא... שופטים תומכי טרור. אני לא שמעתי את ברק. אני לא שמעתי את ברק ואני לא מאמין, פשוט לא מאמין שהוא לועג למישהו. בוודאי לא לפרופסור גביזון המנוחה. אבל תופעה, בוא תן לי רק להשלים את המחשבה, תראה, אני לא נגדך כל כך. התופעה של חילוקי דעות בבית המשפט אפשרית, גם הרכב מורחב עדיין לא מבטיח שלא יהיה, שהתוצאה תשתנה. אפילו אתה יכול לחשוב על אפשרות שירכיבו הרכב של כל שופטי בית המשפט העליון, והתוצאה תהיה בעצם תוצאה זהה. וזה אולי מקרה מתאים לפסקת התגברות. אז דווקא אז אני רוצה לשאול אותך לסיום, פרופסור מודריק, אומר פה אבא של החייל זיכרונו לברכה, אני בטוח שבית המשפט ישנה את ההחלטה. האם אתה שותף לביטחון הזה שלו? אני חושב שיש סבירות גבוהה, גבוהה מאוד שיש שינוי, מפני שהניסיון מראה שיש, היו הרבה עניינים דומים שהוכרעו בצורה הפוכה. פה נוצר איזה רוב מקרי, וכשלעצמי, כמשפטן, כשאני בודק את המסקנות המשפטיות, אני חולק על המסקנות האלה. אני עם דעת המיעוט במקרה הזה, שאני מקווה שהיא תהיה דעת רוב. תודה רבה לך, אני נקווה גם, השפט מודריק, אני בכל מקום ששומעים אותך, יש פה הרבה אנשים. תודה רבה לך. תודה רבה. עמית, ברוך. אומר השפט מודריק שאתה צודק, שבאמת יש סיכוי... שרוב הסיכויים, אפילו שבית המשפט העליון ישנה את ההחלטה שלו. מה אתה אומר על זה? אני אגיד לך יותר מזה. לפני הדיון הראשון בבגץ, פנו אליי משרד עורכי דין הגדול ביותר במדינת ישראל, ואמר לי, ברוך, זה ההרכב, אין לכם סיכוי נגדו. בוא, אני מוכן, בלי כסף, אנחנו נייצג אתכם, נעשה פסילה לשופטים. כלומר, רגע, אתה בעצם אומר שמרגע שנודע לכם ההרכב, כבר הייתה ברורה לכם מה תהיה התוצאה. אני מודה ומתוודה, לא חלמתי שזאת תהיה התוצאה, ו... אתה יודע, ואמרתי, לא הגיוני שזה מה שיקרה, למרות שהם אמרו לי, אגב, רונן לוברסקי, גם השופט קרא ישב בתוך ההרכב שלו, וגם שם הוא כתב נגד ההריסה של הבית שלו, של המחבל, אבל שם הוא היה בדעת מיעוט, ולכן אני אמרתי, אני הולך עם ההרכב הזה, חס וחלילה, אל תגיד לשופט דבר כזה, חס ושלום. ברוך, אתם הולכים עם ההפגנות האלה... לא ללכלך את הפה על שופטי בית משפט, אסור. ברוך, שואו אותך כאן, עד מתי אתם... אתם הולכים עם ההפגנות האלה עד הסוף? אנחנו, זה לא ההפגנה הזאת, עצרת תמיכה, אנחנו לא מפגינים נגד אף אחד. אין לנו בעיה עם בית משפט עליון, לא עם השופטים, יש פה החלטה אחת, בסך הכל החלטה אחת, שגויה, והיא תתוקן. אי אפשר להעביר את זה בחקיקה? אי אפשר לקבוע בחקיקה, מר כהנא? היא תתוקן, היא תתוקן. יש שאלה מעולה, יש סגנון מאוד מעניין של ש"ס, חבר הכנסת משה ארבל מש"ס, מנסה להעביר חוק עוקף בגץ, שאומר, אנחנו גוברים על ההחלטה של בית המשפט העליון, ולבית העליון אין שיקול דעת. אין צורך להעביר את זה בחקיקה, הרי השאלה פה היא שאלה רטורית, אם מכירים את הפסיקה ומכירים את ההלכה הפסוקה, והם היו צריכים להרשיע את כל המשפחה. יש פה גם אחריות מיניסטריאלית של כל המשפחה, כל הרכב המשפחה. למה? כי מה המשפחה שמה? מקבלת? כי המשפחה... מה מקבלת המשפחה? המשפחה... קצבאות הטרור, לא, שכחנו. הם מקבלים משכורות טרור, זה השופט מזוז לא הזכיר. ויותר מזה, כולם, בגץ מסתכל על משפחה אחת. רגע, אתם מפריעים. ויותר מזה, אני אומר... אני אומר, כל המשפחה של המחבל הזה, כולם אחראים, אחד-אחד, ועשו איתם חסד לפנים ולפנים משור. אני רוצה להמשיך את השידור. אנחנו רוצים יותר פעמים לעשות שידור. תודה רבה לך. אתה אופטימי עכשיו, ברוך. אני רוצה לומר מה שבהמשך למה שרבר היהודי הזה. כן. חשוב שנדע שהאירוע קרה בחודש הרמדאן. ידוע. וגם זה סותר את מה שאמרו השופטים.
השופטים לא לקחו בחשבון שחודש הרמדאן, אנשים קמים בשלוש לפנות בוקר, אוכלים, שמחים, זה חג שלהם, זה בסדר גמור. כולם ידעו, אתה אומר, כולם היו שם. האירוע קרה בשעה 4:30, כאשר כל בני הבית נמצאים באחרי ארוחה, יושבים, צוחקים והכל. אבי הבית עולה לגג, זורק את אותו בלוק מפורסם, הורג את הבן שלי, ושים למה קורה. שים לב מה קורה. רק לא הבנתי את ההתמשך. שים לב מה קורה. אבל, סליחה, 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 גברת, סליחה. חבר'ה, תנו לאבא לסיים, בבקשה. סליחה. תנו לאבא לסיים, בבקשה. רבותה, סליחה, אבל אתם מפריעים, פשוט מפריעים עכשיו, באמת. אתם פשוט מפריעים עכשיו. אני אומר את זה עוד פעם כי זה חשוב, ברשותך. האירוע קרה בחודש הרמדאן. בחודש הרמדאן ידוע שקמים בשלוש לפנות בוקר. לזמנים יש פה קטע קריטי. וכל בני המשפחה מתחילים לאכול את הארוחה שלפני הצום שעומד לבוא. המשפחה אכלה והאירוע קרה ב-4:30 בבוקר. בשעה הזאת כל בני הבית, כל שמונת ילדיו, כולל האישה והבעל, היו עסוקים בלשמוח עם, על העניין של הרמדאן. עולה אבי המשפחה לגג שלו, חשוב שתדעו, לגג הזה ניתן להגיע רק מהבית שלו. רק מהבית. ואז הוא זורק את אותה אבן, והפלא ופלא, כל בני המשפחה נכנסים מהר מהר לישון, והוא, מהטעות שלו, איפה הוא ישן? לא בחדר שלו, הוא ישן עם הילדים שלו. כך תפסו אותו הלוחמים. ככה תפסו אותו. ורגע, חשוב להזכיר, כל המשפחה הזו מקבלת כסף מהרשות הפלסטינית עד סוף חייה. עד סוף חייה, הון עתק, ומדינת ישראל מבליגה גם על זה. ברוך בן יגאל, אנחנו רוצים קודם כל לאחל לך תנחומים. תודה רבה. שהמקום ינחם אתכם, יחד עם שרב לכם, ולא תדעו די עבר עוד. ואנחנו מקווים שתשיגו את הצדק ואת השפיות שתחזור פה. אמן. לחלק מהאנשים שזכרו שהילדים שלנו שומרים על כולנו, וזה הדבר הכי חשוב לכולנו, ושיהיה לכם בהצלחה. וכל הכבוד לך, ברוך שאתה נלחם. אנחנו כאן מעצרת שדורשת הצדק, שדורש הצדק למען עמית בן יגאל, למען עמית בן יגאל. תחזרו לנו מיד אחרי הפרסומות. שדורש הצדק למען עמית בן יגאל, אריאל כהנה. אנחנו, אתה יודע מה, נשמע קודם כל את הלל ביטון רוזנו איתנו? כן. הלל נמצא איתנו? נמצא. שמעון, מה שלומך? הכל בסדר? הלל נמצא איתנו? הלל, בוא, אני לא שומע אותך כל כך, קצת בגלל הרעש, אז בוא תדווח לנו מה הפרסום שפרסמתם היום בערוץ 20 ואיזה תגובות קיבלתם עליו. כן, אז ככה, שמעון, היום אנחנו למעשה מפרסמים. הלל, אתה איתי? אני איתך, אתה שומע אותי? הלו, הלל? כן? כן, כן, הלל, אתה שומע? יופ, כן, מעולה, אז הלל, אני אעדכן. אוקיי, בבקשה. אז כן. אם כך, היום המוקד להגנת הפרט, ארגון השמאל הקיצוני והבזוי, שולח מכתב לנשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, ולמעשה מבקש ממנה שלא תאפשר לאותן משפחות שכולות, ברגע שיש דיון בעניין רצח יקיריהם, להביע את הכאב שלהם, כפי שהם הביעו למשל, בדיון שהיה סביב הריסת בית המחבל שלבסוף נפסלה, של הרוצח של עמית בן יגאל. הם כותבים לה ככה, אותו ארגון אומר שהמשפחה השכולה של עמית הסתכלה עליהם בעיניים רושפות והפנו כלפינו אצבע מאשימה, לא כמטאפורה, ואף התקרבו אלינו פיזית. הם מסכימים לגלות... מי הרשעים שכותבים כאלה מילים? המוקד להגנת הפרט, אותו ארגון שאתה... המוקד להגנת המחבלים, נכון, נכון, נכון. בהחלט להגנת המחבלים ובני משפחותיהם, זה אותו מוקד שאתר לבגץ ובסופו של דבר הצליח למנוע את הריסת בית המחבל. זאת ועוד, שמעון, תקשיב למה שהם אומרים, אנחנו מוכנים לגלות רגישות כלפי המשפחות, למרות שהם לא צד בהליך המשפטי, כאילו שהמוקד הוא כן איזשהו צד. האגודה סיימה את המכתב בבקשה מהשופטים להתערב במקרים כאלה ולא לאפשר למשפחות השכול לעשות נאומים באולם הדיונים כלשונם. מדובר פה בשערוריה מרתיחה, יוצאת דופן, עזות מצח. האם יש תגובה במערכת הפוליטית, הלל? אז בהחלט כן. תגובות במערכת הפוליטית. בהחלט כן. הרבה מאוד פוליטיקאים כמובן הזדעזעו, אבל היה אחד בשם חבר הכנסת אופיר סופר, שפנה במכתב דחוף ליועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בבקשה להשוות את תנאיהם של משפחות השכול לאותו בן אדם שנפגע על ידי עבירה פלילית, ולמעשה כל ההגנה החוקית
וכל סל הדברים שמגיעים לאותו אדם במצב כזה יחול גם על משפחות השכול, מה שימנע התאמרות הזויה ובזויה כלפי משפחות השכול במדינת ישראל. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על הדיווח. מצטרף אלינו הראל בולשטיין, יועץ ראש הממשלה. שלום, וקודם כל תרשה לי להתייחס לאייטם הקודם. בבקשה. אי אפשר לראות ולשמוע את האבא היקר של עמית בלי שהלב יקרע. ואל, בבקשה, אל תשלו את עצמכם כאילו ניתן לפתור את הבעיה הזו באמצעות דיון נוסף. זה כמו אולי, פלסטר. אולי תהיה פה ממשלת ימין שתעביר חקיקה, זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. מה שצריך לעשות, לדעתי, לעניות דעתי, זה הבחירות על האג'נדה הזאת, אג'נדה של קביעת ערכים במדינה הזאת. אריאל כהנא שאל אותי לפני השידור למה אני מצביע תמיד ימין, ובסוף מקבל את בית המשפט העליון שקובע לי בהכל. יש לצערי לא מעט דברים שכבר נאמרו בעניין הזה. כולנו הצבענו. ובסוף אנחנו מדברים אנחנו יודעים שעד עכשיו למרבה הצער, באף אחת מהכנסות האחרונות, לא היה רוב לשינוי עמוק במערכת המשפט. הגיע הזמן לעשות את זה. בית המשפט העליון צריך להתעסק בהירורים על נושאים אזרחיים, פליליים, לא בקביעת ערכים, לא בענייני משפט על ביטחון. אבל להחזיר אותם, צריך להחזיר. נזכרתי במשפט, בדיווח של הלל על ארגון המוקד להגנת הפרט, במשפט האמריקאי המפורסם, מאיפה יש להם כסף? אנחנו יודעים. מהאיחוד האירופי יש להם כסף, אנחנו יודעים. עכשיו תארו לכם, כי היו גם כל מיני פיגועי טרור באירופה, תארו לכם עכשיו שמדינת ישראל תבוא ותגן בבית המשפט על אותם מחבלים שעשו פיגועים. זה שיגונות רק בישראל. רק בישראל זה כנראה. אבל חבר'ה, בואו, בעניין הזה, רק כדי לסיים את הדיון הזה, יש רק דבר חיובי אחד בכל הסיפור. קל היום. ראש הממשלה נתניהו? לא, קל היום. שמתחייב לעשות את השינוי. לא, עזוב את ראש הממשלה. קל להסביר היום לילדים, ואני כאב לילדים יכול להגיד לך, קל להסביר מה זה מידת סדום. מידת סדום זה כאשר בית המשפט הורס בתים של יהודים על 20 סנטימטר, ו... מסרב לפגוע חס וחלילה במחבלים. זוהי מידת סדום. הימין פרייר, אבל עכשיו אנחנו נעבור לקטע שנחמיא יותר לראש הממשלה. אני רוצה דווקא להתחיל איתך, מר כהנא. תראה, שנינו לפחות גרנו, גרים בהתיישבות, אתה באדם, אני במעלה מחמש, זה בבנימין. יש לנו את הדילמה בין הריבונות לבין השגת שלום שלישי, וצריך להגיד, צריך להגיד ביושר, אני התבאסתי, אם אפשר לדבר ככה בטלוויזיה, כי רציתי שתהיה ריבונות, מצד שני אפשר להתעלם מזה, שנתניהו עושה פה מעשה קסמים. כמעט. אני אגיד לך משהו, אני לא חושב שזה באמת עמד בסוף זה כנגד זה. ככה מציגים את זה. זה לא מדויק. הריבונות, בוא, קודם כל בוא נתחיל בהתחלה. אתה ואני היינו בוושינגטון. היינו בוושינגטון, רקדנו. רקדנו, שמחנו. נכון. שמענו באוזנינו את ראש הממשלה מבטיח לנו ריבונות. כמה פעמים. והיינו מבסוטים עד מעל הראש. נכון. וראינו שזה התמסמס. עכשיו בוא נגיד את האמת, זה לא קרה רק בגלל ביבי. הפספוס של הריבונות לא היה רק בגלל נתניהו. גם הוא פישל, אבל גם האמריקאים קצת חזרו בהם. בסוף נוצרה מציאות שאין ריבונות, ונתניהו אמר לו, בעצם היה במצב של או כלום, או לקחת את השלום הזה. אז הוא ויתר על משהו שבמובן מסוים ממילא חייב לוותר עליו, ולכן הלך לריבונות. אתה שמח על זה? אז אני, קודם כל, הוא חייב לציבור בישראל את הריבונות. הוא גם אומר שהוא מחויב. הוא חייב את זה. אני מאמין שהוא רוצה, אני מאמין שהוא רוצה לקיים את זה. אני מאמין ש... אם טראמפ ינצח, יש סיכוי. כן? אם טראמפ ינצח, יש סיכוי. בוא, אריאל, תסביר לציבור הישראלי, למי שלא מבין, כי אני שומע כל מיני השגות, כמה שאני רציתי ריבונות, אני יודע להעריך את זה שיש עוד הסכם שלום מדינה ערבית. רצינו באותה מידה. אני חושב שפה אין מחלוקת בעניין הזה. אני מבין את המשמעויות הדיפלומטיות והכספיות וכו' וכו'. אבל אני שומע איזה סוג של נאי ובכי בשמאל וחמיצות, ואומרים זה לא ולא כלום, וזה כבר הושג, וזה גבי אשכנזי בכלל. אז בואו אולי תסביר לציבור מה ההישג הגדול פה בחתימה מול איחוד האמירויות. ההישג הגדול זה שבירת הפרדיגמה שבמשך 20-30 שנה ניסו לטעת בנו כאילו הישראל חייבת לוותר. לוותר קודם כל על שטח, על נחלת אבות, על דברים נוספים, וכאילו לקנות את השלום. זאת גישה מבחינתי בלתי מוסרית. כי אתה לא צריך לקנות שלום. מגיע לנו כמו לכל מדינה. בוודאי. והרס בתים, ופינוי אנשים מבתיהם. כמובן. זה מחיר השלום. ואגב, בגלל זה אתה שומע את הבכי של השמאל. כי משיגים את השלום, ואנחנו לא צריכים לגרש בשביל זה את היהודים, אנחנו לא צריכים לשלם דבר, אנחנו לא צריכים לסגת. הרי איך הסבירו את העניין הזה? בזה צריך להגיד, אריאל כהנא,
שראש הממשלה נתניהו הפך את המשוואה. לגמרי, זה לגמרי. זה הוא ורק הוא לבדו, מקטע של נעשה שלום ונוותר וניסוג, ראש הממשלה אמר שלום כלכלי ושלום תמורת שלום. ויותר מזה, הוא אמר קודם העולם הערבי ואחר כך הפלסטינים. נכון, כי הוא כיף אותם. והגישה הזאת עבדה, הוא עבד על זה באמת הרבה שנים. תשמע, לגבי השלום הזה עצמו, מגיע לו כל הפרגונים שבעולם. הוא הביא את זה, והוא הביא את זה, אפשר לומר, באפס מחיר. והמוקדה ברמלה מבינה שהיא לא קובעת יותר. שהם הולכים וצוללים. הם הולכים וצוללים בעבר, והעתיד ממשיך קדימה. הם לא מעניינים אף אחד יותר. אני אגיד לך שלא רק הם מבינים את זה. שמעתם אולי את התגובה של שר החוץ של לוקסמבורג, שיצא בקצף נגד השלום הזה. כן. מדוע? כביכול מדינה אירופית הרי. לזה הם הטיפו. למה? אבל יודע, זה חוסר את הבלוף שלהם. הרי הם כל השנים דורשים מאיתנו האירופים נסיגות. בדיוק. הם דרשו מישראל לסגת להקים מדינה פלסטינאית. פתאום זה לא נחוץ. פתאום זה לא נחוץ. חבר'ה, אתם אומרים שזה חושף את הבלוף. אני אומר לך שזה חושף את האנטישמיות שלהם. זה אותה מדינות שמדינות את הארגונים. נגד המשפחות היקרות. בואו ברשותך נחזור לעניין שבו בכל זאת יש מחלוקת, וזה עניין של החלת הריבונות, שגם כאן אני מבין שאין לנו מחלוקת על כך שזה היעד האסטרטגי של מדינת ישראל, לפחות מבחינתי. ולכן אני אגיד לך בחינות, אם הייתי צריך לדעת שזה או הזדמנות בלתי חוזרת לקבל את השטחים שלנו כשטחים ריבוניים של ישראל, או לקבל את השלום, אני בעד החלת הריבונות. אלא מה? אני חושב שזה לא המצב, ולכן אני אתן לך את המטאפורה. שלושתנו אנשים שומרי כשרות. הרי למה הדבר דומה? אני רוצה עכשיו לאכול גם את הסטייק וגם את הגלידה. אי אפשר. ולכן אני קודם כל אוכל את הסטייק ואני אמתין את 5 או 6 השעות הנחוצות, ואז אני אוכל את הגלידה. לכן אני אומר, קודם כל ניקח את מה שאפשר, ואז נחיל את הריבונות. הריבונות, במקום להיות המתאבן, המנה הראשונה, הופכת להיות הכינוח, המנה האחרונה. לא הכינוח, המנה העיקרית והכינוח. כי מבחינתי זה העיקר. אבל בוא תסביר לנו את המשמעות. תן לנו קצת לחלום, בסדר? האם יש סיכוי, אריאל יצחק עליי, לשובה של הרכבת החיג'אזית, להשלמת הקטע בין בית שען לגשר מול ירדן, ירדן ערב הסעודית, ומי אבו דאבי במפרציות יוצאו דברים? למה שאני אצחק עליך? אני לא חושב שזה חלום, אני לא חושב שזה חלום. זה עניין ש... נכון, אבל זה גם עניין של התכנות כלכלית, אף אחד לא צריך לבנות פילים לבנים. אם הדבר הזה ישים מבחינה כספית, ובסופו של דבר מביא רווח, בוודאי שזה יקום. אבל מה? חשוב שזה יעבור בדרך לירדן, שזה יעבור באריאל. וזה יכלול, ותחנת הגבול שלנו צריכה להיות בנהר הירדן. שם יעמדו המוכסים הישראלים, ושם הם יבדקו את הדרכונים. כך צריך להיות. מה המשמעות של השלום הזה לתעשיות הביטחוניות של מדינת ישראל? לא רק לתעשיות הביטחוניות. תעשיות ביטחוניות ידעו לפעול עוד לפני החתימות, אבל אין ספק שעכשיו בשוק של 250 מיליארד דולר, וזה בערך השוק הצריכה השנתית של איחוד האמירויות, יש מקום להרבה מאוד גופים כלכליים מישראל, לא רק בתעשיות ביטחוניות, בחקלאות, ברפואה, למעשה בכל תחום יש לנו הרבה מה... אריאל, עזוב אותך, הוא חולם לטוס באמירץ, בחברת התעופה הכי טובה בעולם, זה מה שמעניין אותו. זה יקרה כבר בשלב הראשון, זה ממש לא חלום, זה בהישג יד. אבל גם שם חשוב, שוב, גם זה לא חלום ששדה התעופה שלנו סוף סוף לא יהיה שדה תעופה שנקרא תל אביב, אלא ירושלים. כך צריך לקרוא לו. גם על זה צריך לעבוד. תגיד לי, מה המדינות הבאות בתור? אני שומע שכבר מחפשים בניין שגרירות. מכיוון שמספר המדינות הערביות הוא בכל זאת מספר סופי, אז כל אחד יכול לדעת פחות או יותר מה המדינות הבאות בתור. בואו ניתן לראש הממשלה את האפשרות להכריז את זה אם וכאשר. האם הטקס... האם הטקס שצפוי בוושינגטון יכלול מספר מדינות או רק את איחוד האמירויות? ייתכן ועד אז יהיו באמת התפתחויות נוספות, אבל שוב, ראש הממשלה אני מניח אמון על הדבר, ידענו, ועכשיו אנחנו גם נוכחנו לדעת שוב, שהוא יודע לנהל. אגב, מתוכננת נסיעה גם לדובאי אחרי זה או אבו דאבי? יש כבר השבוע נסיעה של אותו... משלחת ישראלית כידוע לאיחוד האמירויות. שימון, בפעם האחרונה שהיינו אותו, היינו בוושינגטון, פתאום הוא לקח אותנו דרך מוסקבה. לא, אם נכון, השאלה, אם השאלה אם אתה תבקר שם בקרוב, אני בטוח שכן. זה נכון. תישאר איתי פה, קובי פינגלר נמצא איתנו באולפן. אהלן קובי. אהלן שימון, אהלן אריאל. סימסת לי עכשיו, אמרתי לך שלא תהיה ריבונות בשידור. מה לעשות? יאללה, תרד עליי. לא יורד עליך, ב-20 ביוני הסתכלתי על המצב בצבא,
ולמדתי מכל גופי הצבא השונים למיניהם שלא תהיה מציאות של ריבונות. למה? כי הצבא הבין שלא סתם ממדרים אותו, הצבא הבין שלא סתם נותנים לו הוראות, או שלא נותנים לו הוראות במילים אחרות וברורות, ולכן היה ברור שבתקופה הזאת לא תהיה ריבונות, כי הצבא לא התכונן לכך, כי ידעו מתחת לפני השטח האנשים הבכירים שהולכת להיות איזושהי עסקה אחרת, והיא לא נושא הריבונות. זה לא הייתה ידיעה, זה לא הייתה משאלת לב, הייתה פשוט ידיעה. קובי, בוא נעבור לחדשות היום, בוא תסביר לנו מה קורה בדרום, בעזה, קסאמים נופלים ליד בתים, מה קדם למה? סירוב של ממשלת ישראל להעביר את הכסף, או שהחמאס השתגע פתאום? מה קורה בדרום? קודם כל, מה שתיארת בהתחלה בדרום הוא עובדה נכונה. הסיבה המרכזית באמת, צריך לומר עם יושר ועם יד על הלב, גם באגפי המודיעין השונים, גם של השבק, גם של הצבא, גם של המוסד, לא יודעים בדיוק לשים את האצבע על נקודה מסוימת. בחמאס הבינו שזה לא הכיוון שלהם, הייתה להם איזושהי ידיעה מבחינתם שהסיפור של לבנון הולך ומתרחק מהם, כלומר הפיגוע מלבנון הולך ומתרחק מהם, וברגע שירדה המתיחות עם לבנון, באותו זמן ממש, באותו היום ממש, החלה הפעילות הטרוריסטית מכיוון רצועת עזה. כלומר, בוודאי ובוודאי שזה לא קשור להסכם השלום עם איחוד האמוריות. למה? כי זה היה הרבה לפני. אז בוודאי ובכדי זה לא קשור לכסף הקטרי, כי גם זה קדם לכך, כל הסיפור. זה גם לא קשור לסיפור המצרי, שהיום עצרו המצרים את כל השיחות איתם. זה יחד שילוב של כמה דברים, כשבראש ובראשונה כל הגורמים שאני מדבר איתם, מעבר לעובדה שבאמת אי אפשר לשים את היד על נקודה מסוימת, הם מדברים על כך שזה ייקח כמה וכמה ימים, עליות ומורדות. גם צה"ל לא עושה בדיוק את כל הפעולות שהוא מבטיח. רק הבוקר שמענו את שר הביטחון, בני גנץ, אני לא יודע למה צריך לדבר כל כך הרבה פעמים, עומד מול המצלמה כמה דקות לפני שהוא נכנס לביקורת רפואית, לאחר שהוא שיחח עם הרמטכ"ל, הוא אומר דין קסאם בהסדרות, או דין בלון תבערה בסדרות, כדין עזה. מאז הבוקר הזה אנחנו מדברים על 17 מקרים של אירועים, של בלונים שמתפוצצים, כולל אחד בנתיבות לפני כמה דקות, ואני במשך 15 השעות האחרונות, למין השעה 2-3 לפנות בוקר, לא שמעתי שום תקיפות של חיל האוויר. גם התקיפות של חיל האוויר, ברור, קובי, לא חבל. היו יותר מדי, נכון? קובי, שאלה אחרונה לסיום, האם ההסכם המצטמן עם איחוד האמירויות משנה משהו בערכה של צה"ל לגבי הכוננויות, הרגישות הביטחונית? הוא משנה את העובדה שזה מחזק מאוד את ההסכם עם השלום עם ירדן, הוא מחזק מאוד את הסכם השלום עם מצרים. גם מצרים וגם ירדן היו צריכות איזושהי נקודה אחיזה ערבית, ולכן בצבא מברכים על כך בצורה מושלמת. הם אומרים, אנחנו צריכים לשים פה ושם את הדגש שלנו גם על יהודה ושומרון, על אותם פרצות בגדר, כמו שראינו לפני 10 ימים את הפלסטינאים שנוערים לחוף הים של תל אביב, אבל בצורה כללית, בצבא מאוד מברכים על כך, הם אומרים שזה יוריד להם נטל גדול מאוד, גם מההתעסקות מול סיני וגם מההתעסקות מול ירדן. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי המצוין שלנו, תודה רבה לך, אנחנו נצא לפרסומות, תחזרו אלינו, אנחנו בלב תל אביב, להתראות. אלינו ללב תל אביב, הצרט שדורש הצדק למען החייל הקדוש, השם ייקום דמו, עמית בן יגאל, רן כרמי בוזגלו. מה אתם עושים פה בעצם? קודם כל, באנו מתוך מחויבות ערכית, אזרחית, לתמוך במשפחה. ואני בעיקר שמח שאני רואה כאן בני נוער צעירים שמעבירים את הגחלת. אבל יש כאן גם אמירה, אמירה של בוז, של סלידה, של מיעוט, מאותם היושבים במגדל השן ומנותקים. ומה שהכי מרגיז אותי, שהטיעון לאי הריסת בית המרצח היא כאילו תיפגע רווחתם של אשת הרוצח ובניו. וגם לא קרה מעשה קיצון, תשים לב, זה לא מעשה קיצון, הריגת חייל היא לא מעשה קיצון. לא רק זה, לא רק זה, אלא הם זכו בפרס הגדול בטוטו. אני חישבתי ומצאתי שהם עתידים לקבל מאות אלפי שקלים שילכו במדרגות עולות ככל שהרוצח יישב בכלא. כלומר, זה מראה גם על בורות. עכשיו, אני מסתכל, באים אליי כאן חבר'ה שעומדים לפני גיוס. אני, היה לי את הכבוד לשרת בגולני. בגולני יש כלל, לא משאירים חשבון פתוח. ואני גם שמח לבשר שאותם חבר'ה, החברים לצוות של עמית, הם אלה גם שתפסו את הרוצח. שר כוח גדול, רן כרמי, יש לנו פשוט תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה, ומפתיע כמה אנשים הגיעו לפה. ואנחנו רוצים למסור לבג"ץ, שאם הם לא יתחרטו,
בהחלטה שלהם, עם ישראל יוצא לכפר להרוס את הבית שלו. כדאי להם מאוד להתחרט. כדאי להם מאוד מאוד. טוב, אנחנו נעבור עכשיו, אנחנו עושים פה תוכנית שלמה, גם... לא פחות ולא יותר, עונש מוות למחבלים. חובה עונש מוות למחבלים, שלא יהיה את הרצח הבא. ערב טוב ל... אי אפשר להגיד איזה מילה, שאולי להרוס קודם את הבית של מזוז, ואחר כך להרוס את הבית של... רעיון לא רע, אני חייב להגיד לך. בצלאל שטאובר, יועץ אסטרטגי, אנחנו עושים פה את התוכנית שלנו, פורצים לצרת למען הצדק לחייל. להגיד לך מה שקיבו. אנחנו רוצים לדבר על רות גביזון, זיכרונה לברכה, שנפטרה. אני קודם צריך להגיד לך שאני נורא מעריך אותך. איך אתה עושה את העבודה הזאת? אם זו העבודה שלי, לא הייתי מסוגל. למה? לשבת פה, לשדר מתוך הבלגן, אבל... זה בעיניי לא בלגן, בעיניי אני נהנה. אתה מומחה. אנשים מעולים. תודה. אני רוצה להגיד לך, אבל רות גביזון, הסיבה שאני פה, היא לא בדיוק רות גביזון, אלא מה שרות גביזון הייתה עבורי. רות גביזון הייתה בשביל הסיפור הזה. לייצר, רות גביזון הייתה עסוקה בעולם של רעיונות, בעולם של אקדמיה. אבל היא חיפשה את הדרך איך לייצר את החיים המשותפים והנכונים לחברה בישראל. דרך הרעיונות, לא סתם רעיונות. אני פגשתי את רות גביזון לפני 3 שנים חג פסח בבית, מתקשר אליי רב, ראש ישיבה חרדי בירושלים, אמר לי, אתה יכול לבוא אליי הביתה היום? אמרתי לו, כן, מה קרה? יושבת לי איזה פרופסור, אני רוצה שתשמע אותה. אנחנו מפגשים, חצי שעה, אומר לי, יש לי חצי שעה. 5 שעות ישבנו שם. התובנות... היא שלחה אחרי זה סיכום של הפגישה רות. הסכמנו שיש בתורה, בקיצור, רות רצתה לייצר פורום, ואנחנו היום, משם אני מגיע לכאן, לייצר פורום של רבנים, ראשי ישיבות ופרופסורים, אקדמיים, שיחד עם אנשי השטח ייצרו איזשהו מתווה חדש לחיים בישראל, להיכנס לתוך הקונפליקטים. אבל תראה זה קטע, דווקא הימין הוא זה שמספיד אותה, בעיקרו. אני לא אומר, יש גם בשמאל, אבל בעיקרו. הימין מספיד אותה, הימין מדבר עליה. בשמאל יש די שתיקה. והיא בסופו של דבר הייתה יש עצמו. אני חושב שהמרכז מאמץ אותה. אני חושב שהיא הצליחה לשבת בדיוק באמצע. השמאל בטוויטר ובפייסבוק אני לא רואה את השמאל מדבר. בסדר, אני חושב שמה שהוא אומר, כמו שאמרנו קודם, זה משקף את המרכז הישראלי, וזה מה שהיא שיקפה. ובגלל זה חסמו אותה, ובגלל זה לא נתנו לה להגיע לאן שהייתה צריכה להגיע. אני חושב שאחד הדברים המעניינים בה, היא הרשתה לעצמה ללכת לאן שהיא חשבה שנכון. לא הייתה חייבת כלום לשיח, לא הייתה חייבת כלום לאף אחד. היה לה את האמת שהיא חשבה שהיא אמת, והיא חיפשה איך עושים את זה. אני לא יודעת, אני לא יודעת הכל לבד. אני לא יודעת הכל בעצמי. היא שילמה מחיר כי הייתה נאמנה לעמדות שלה. אני צריכה אתכם, אני צריכה את בצלאל שטאובר, אני צריכה את הרבנים, את ראשי הישיבות, אני צריכה את אנשי האקדמיה השמאלנים, ואני צריכה את אנשי האקדמיה הימנים. לזה אהרון ברק קרא את ג'נדה והוא לא רוצה אותו. אתה בקיא בהיסטוריה יותר ממני, אני לא מכיר. אני מכיר את האישה מהפנים. אני מבין אישה שמביאה בשורה, מביאה בשורה לחברה הישראלית, ואני מאחל לנו, תגיד, יצא לך לדבר איתה על זה שחסמו אותה לעליון? היא דיברה איתך על זה? לא, ישבנו בפגישות שעסקו באמת מה התורה מציעה לחיים 2020. איך אנחנו הופכים את פרקי האבות לרלוונטיים היום. זה מה שהטריד את רות גביזון. פרקי האבות, המשניות של פעם, איך מנהלים עם זה מדינה ב-2020? רות כשמה כני, תורתך תורתי, עמך עמי וכו' וכו'. בצל שטאובר, תודה רבה לך. תודה רבה. אריאל כהנה, תודה רבה לך. לפני המדורה היה לנו רעיון שעשה איתמר פליישמן עם האחיין של מורנו. אנחנו נצא לפרסומות, אני כאן שמעון ריקלין. יהיה גם רעיון עם בנימין נתניהו, ראש הממשלה. ליטל שמש תשדר מסדרות. אני עמום. להתראות לכם, אני אהיה מחר באיזה מקום אחר. ערב טוב לכם. עכשיו נמצא יוחאי מורנו, היום לפני 14 שנים נהרג עמנואל מורנו, סגן אלוף עמנואל מורנו, לוחם וקצין בסיירת מטכ"ל במהלך פעילות מבצעית חסויה, עד היום התמונה שלו אסורה בפרסום, אנחנו לא יודעים מה קרה שם, ויוחאי, אתה אחיין שלו, של עמנואל, יוחאי מורנו, זה השם, קודם תספר לי באיזה 2 מילים על עצמך. יוחאי מורנו, בן 24, מירושלים, מוזיקאי, מתעסק בעיקר, אחיין שלו. כבר 24 שנה. מה, זה נראה שזה תופס מקום משמעותי בחיים שלך. כן, מאוד. הדמות שלו הולכת איתי ממש עד היום, לכל דבר, לכל מקום. מלווה אותי בכל דבר שאני עושה, בהוויה, בעצם המידות שלו. אם אתה שואל אותי מי הרב שלי בחיים, מי הגורו שלך בחיים, זה עמנואל. משתדל לקחת ממנו כמה שיותר.
טוב, אני רוצה כשנדבר קצת על עמנואל ונפרט טיפה יותר על המידות שלו והתכונות, כי הוא באמת בן אדם מאוד מאוד מיוחד. כן. מעבר לדמות של הלוחם, הלוחם הנסתר אפילו הייתי אומר, כאילו איזושהי דמות שאנחנו לא באמת כן. מכירים אותה ויודעים מה הוא עשה, וכתבת איזשהו טקסט עליו, בוא תקרא חלק ממנו. אז כתבתי איזה משהו אישי, ככה מהרבה טיוטות שיצאו. עמנואל בשבילי הוא דוד, פשוטו כמשמעו. דוד שכשהייתי בן 3 ישבתי לו על הברכיים בחתונה. הייתי מחכה לו כל שבת בבית כנסת שיגיד לי איך יצאה הגינה, הייתי הגנן הקטן שלו. כל כך רציתי מילה טובה שלו, כי כן, הוא היה אומר אותה מכל הלב. היה לנו קטע כזה בבית כנסת שהוא היה מחליף לי קריצות מעין לעין. ואני, כמו אילג, לא הייתי מצליח אפילו בעין אחת. שישע אותו האתגר הזה. 14 שנה עברו, סיימתי בית ספר, בגרויות, התחתנתי, התגייסתי, השתחררתי, התגרשתי. והוא אותו עמנואל, בתוך כל החיים האלו, היה אותו אחד גם שם. בכל רגע עמד לידי ואמר, הכל מדויק. בכל הכל כך יציב ומאמין שהיה לו, שיש לו בראש שלי, של כולנו. הוא לא הלך לשום מקום, הוא רק נהיה ברור וחזק יותר לכולנו. וזה באמת, מי שזוכר את הדמות, מי שמכיר את הדמות, זה משהו כזה שלוקח והולך איתך לכל החיים. זהו, בוא תספר לנו קצת, אחי, באמת על הדמות, כי אני לא חושב שיש מישהו בישראל ש... אתה יודע, שהדמות של הלוחם ללוחת, שנמצא שם מעבר לקווי האויב, בסיטואציות שאנחנו אפילו לא יודעים מהם ואסור לדבר עליהם. אבל דבר איתי קצת על הדמות, מי הוא היה, מה הרכיב אותו. אפילו איך בן אדם שהוא נהרג לפני 14 שנים לצערנו, והוא משפיע על מישהו אחיין שלו כל כך הרבה זמן אחרי, תכניס אותנו קצת לעולם שלו. אז עמנואל זה מתבטא בהרבה דברים, כי דמות אי אפשר אם באמת אני לא ממחיש לך אותה במציאות. זה באמת לתת מילה טובה מכל הלב. זה החברות הזאת שהרבה חברים של עמנואל מדברים עליה היום. שבאמת לבוא ולתת מקום לכל בן אדם באשר הוא, את המקום הכי, שהרגיש הכי בנוח בעולם, שהוא הכי הוא. באמת ללכת על נקודת האמת. עמנואל היה אומר, תמיד הוא היה אומר, הכל מדויק. זה משהו שלקחתי ממנו, שבאמת כל דבר הוא היה מדייק אותו עד סוף הפרטים הקטנים. זה גם מה שלקח אותו במבצעים שהוא עשה, שבאמת היה יורד לכל דבר ודבר. נקודת האמת, שגם אם הוא היה טועה, גם הוא היה ויכוחים סוערים, כל הזמן מספרים על הוויכוחים של עמנואל, שהוא היה נכנס להתלהטויות, והוא היה אחרי זה, כאילו היה יכול לריב איתך. לא יודע, לפחות לי, זה קצת סותר את הדמות של איש הדממה, והבן אדם שהוא בעצני הלכת כל הזמן. זה לגמרי הדיסוננס, שם לגמרי הדיסוננס, שאתה יודע, בן אדם מצד אחד יכול להיות מאוד, מאוד פרקטי במה שהוא עושה, ומצד שני שזה חברים וויכוחים ומהות החיים, אז הוא היה ממש נכנס לזה, ומדברים על נקודת האמת, הוא גם ידע להגיד שהוא טעה, אני טועה, כאילו באמת הלך אחרי נקודת האמת, לא היה לו שום טיפת אגו, לא הדרגות ולא המדהים. באמת הלך אחרי האמת שלו. ותגיד, יש לי, בגלל שהוא דמות כזאת גם בקרב חללי צהל כולם, הוא דמות בולטת וחריגה, גם בגלל שהוא מפרסם את התמונה שלו, יש איזשהו משקל, זאת אומרת, הוא גיבור ישראל, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד איך לתהילה חס וחלילה, אבל במקום שכולם מכירים וכולם יודעים, זה נראה לי משהו שהוא גם יוצר איזושהי מעמסה להיות משפחה של גיבור. חד משמעית, חד משמעית. אני שהתגייסתי וכל שלב שעברתי בצבא, הייתי שירתתי בכפיר, הייתי לוחם בכפיר. כל מקום שהלכתי זה ליווה אותי. היום זה מלווה אותי במקום קצת יותר אישי, שזה המוזיקה, שאני באמת ככה מנסה לגעת בקווים שלו ולכתוב גם על פיהם. כי עמנואל בסוף, כל מה שהוא הרגיש בחיים שלו זה שליחות כלפי עם ישראל ומסירות כלפי עם ישראל ו... היום שאני כותב את המילים, אני באמת, אני אומר מה המסר שאני מביא איתי. יש לך גם שיר שכתבת והלחנת עליו. כן, נכון. איפה אפשר למצוא אותו למי שמחפש? ביוטיוב. שם? עמנואל. עמנואל זה השם של השיר? כן, זה השם של השיר, עם השם שלי כאילו, יוחאי מורנו, עמנואל. יש לסיום איזה מסר אחד שאתה לוקח ממנו ואתה רוצה להעביר לכולם? כי עמנואל בסוף נהרג בתקופה שהייתה מאוד מאוד קשה לנו, מלחמת לבנון השנייה, שהייתה שנה אחרי ההתנתקות וחטיפת שליט, והחטיפה של שלושת החיילים. עמנואל ראה דבר אחד בעיניים שלו, הוא ראה את עם ישראל. ובאמת, כאילו, אם יש משהו שבער לו כל כך, זה
באמת בינינו, האחוות אחים הזאת שאנחנו כל כך רוצים לראות אותה ואנחנו צמאים אליה. זה מה שהוא ראה בעיניים. המסר שלי, כאילו, ממה שאני חי עם אמנואל, זה בואו נהיה ביחד, כאילו, לא, בלי אגו, בלי שום דבר, בלי מסכות. יוחאי מורן, אני רוצה לאחל לך הצלחה באופן אישי. לכו חפשו את השיר, אמנואל ביוטיוב, ואני מקווה שנהיה ראויים באמת לדמות המופלאה הזאת בעיניי. אמן, בעזרת השם. ושלא תדעו צער, גם אתה, גם כל המשפחה. אמן. תודה רבה שהגעת. תודה רבה לך.